I always thought I wasn't worth a damn. Even when I made all-pro quarterback. Even at the top of my game, leading my team to the championship, deep down, I knew that I was here to combat. That everything had come crashing down. But did I learn from that? Did I change who I was? No, what's a custom? I just enjoyed wallowing in my own goddamn misery. Yeah, boo-hoo, right? אני עשיתי לו שיעשה את זה אוטומטי. אני אסתכל עליי ואני רואה את הקושי הזה אופר מולי, נסה להרביץ. I would have died in the raw palms for sure if good people didn't. סבי, יש לך מתנות? בוא, אני כלום, מה אתה רוצה? מה אתה עושה איתי טרייד? רגע. איך רואים את המפה? צד ימין למטה, לא? לא, אין איזה מפה גדולה? יש ב... מה, אין? יש, אם אתה... כן. או לוחץ U והולך למאפ, או... או לוחץ I ולוחץ על מאפ. כן, I ו-U זה אותו דבר. טוב, לאיפה אנחנו צריכים ללכת? לכוכב הזה, לא? רגע. יש הרגשה שאתם הולכים בכיוון ההפוך. הבלון נגז. מה אתה מפוצץ שם? נראה. אתה הרבה... לא, כנראה שזה לא מתפוצץ. מה זה? מה יש לך? חרב אור? כן. אור, איפה אני לא יודע איפה יש לו את זה. פה מלא דברים, למה לא נכנסתם? צריך לקפוץ מלמעלה. לא, כבר ניקיתי הכל. אתם באים? לא, זה לא משנה. הנה, יש לי גם תלות. את כל הכסף והכל יש לך גם? כן. נשקים, מה זה ריקורדינג? הנה, בוא, פתחתי לך את המקום, בוא. סוויט. נפתם. יש פה זומבים. אופטר, מה, התקדמת? אני צריך ללכת למחנה. אבל חכה להם! הולך לבד זה. עכשיו הוא ימות. מה זה אופר? אתה מת כבר? מה זה שם? אני... כן. לא, מה זה שם הסימן הזה? איזה סימן? לא, זה מישהו אחר כנראה. מי הרגת כבר? עזור לאנשים האלה, גנוב. עזור להם. אופן. מה יש פה? אוו, הרבה דברים. או, קיבלתי מוד כבר, זה. כן. רספי להכין נשק. כולם יכולים לקחת. אוכל. כסף. אוכלים אותם! איך היא? למה לא באתם לעזור להם? איפה? אנחנו פה? אתה פה הרבה למטה גם. או, כמה אנשים יש פה. נכין את הנייל מוד הזה? יש לי גם את הנייל מוד. צריך לקחת את הגדרות האלה. שים. מי סגרת שם? סגרתי את המחוז. יאללה, מה הכנתי? מה הכנת? שמתי מסמרים ל...
רגע, אין פה... המקל הזה. לא, אכלתם הכל כבר פה. לא נשאר אוכל. מי כזה רעב? אה, הנה, יש פה עוד אוכל. אופר נראה לי הבאמה. אני, מה אתה רוצה ממנו? אני בריא. בריא? כן. כי תמשיך לאכול, אתה תהיה מאוד בריא, מה? איך שומרים על הגדר? אה, צריך להיות. אצלם. עזרו! וואו, כמה עולים פה. הורידו פה גדר. כן, גם בצד שלי. או! זה כף העיפו לי. אי אפשר לסגור את הגדר שוב? וואי וואי, אני מוקף. טוב, אני בא לעזור לך. זהו, אכלת הכל, אה? מה, זה בקושי טרפטי גם. אתה רגיל לאכול יותר מדי. אחד סייג' שאתה יכול לרפות את עצמך עם המזרק. המזרק זה מוגבל, לא? כן, אני חושף אבל בדרך עוד. מה אפשר להכין פה? עוד פעם כולם פה אוסטרלים. היי, קיבלנו רובים. אקדחים. יש, מה זה? זה אקדח מוזר, מה זה? זה פלרגן. כן, הוא אמר, תלכו לגשר, תפעילו את הפלרגן. איך זומבים נכנסו עוד הפעם? שכחתם לסגור את הדלת. אה, לזומבים האלה יש הרבה כסף עליהם. אני מציע שתתרחקו מהאש. הנה, יש פה עוד גדר. איך, מה הוא בא אליי? אתה טנק, מה אתה רוצה? זה אופר, אופר מושך אותה. אופר, צריך להתרחק ממך. אתה מושך אליך יותר מדי... איך אתה עושה את זה? קפיצה עם בעיטה. אוי, זה קריטי, מה זה? רגע, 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 בום! לא מפוצצים את זה? אה, כנראה, כן. לא רעיון טוב לבעוט בזה, נראה לי. אה, נו. אני עולה למעלה לראות את הפיצוץ. יו! דבי. תרקע פחות. טוב, פוצצנו, יאללה, לחזור. היית מחכה שאופר ילך לשם, הוא מגיע לשם. ראיתי אותו הולך לזה. היי, לאן הגענו? ג'מייקה? I heard the explosion. You blew the damn bridge? Was that really necessary? Oh, thank God you survived. Yeah, now I owe you something, motherfucker. Get out, you son of a bitch. Whoa, I owe you something too. Apparently you've all met. I know what it looks like, but I swear to God, I meant you no harm. Go fuck yourself. Udi, Udi. I can help you. There's a military outpost in Henderson. What's that I know the commander's office. There's a banquier standing. There's one behind the door, Mastil, right? Last time we trusted the army, they threw us in a cage. Look, I... אז בוא נעשה את הסייד קווסט הזה, אלקטריפיינג קודם. למרות שהוא נראה קשה. למה הוא נראה קשה? לא יודע, יש לו ארבע גולגולות אלף. צריכים להיות פה, אני לא יכול אי אפשר להתחיל את המשימה. אה, הוא מביא לי נייל גם. דבר איתו. עם הטרבר הזה. זה עם הזקן. הוא הביא לי נייל גם. יאללה, יש לי משדך סיכות. יש פה עוד משימה. יש פה הרבה דברים, מצ'טה. מולוטוב. עוד מצ'טה. סטוריג' יש פה מפה
על פסט טראבל. לא, צ'יממנדה. מה? צ'יממנדה. מה? צ'יממנדה. זה שם בחרו לה. כמה אלכוהול יש פה? אפשר להשתקר. איפה מה שאתה? היה פה על ה... נו, האנרג'י. היה פה כאן, לא היה לך על השולחן? לא. לקחתי את כל המצ'טות, לקחתי הכל. תביא אחד, יא כלב. אני אביא לך, מה אתה רוצה, פרייל או פלימזי? איזה מהם יותר דפוק, הפלימזי דווקא פחות טוב, כך זרקתי. איפה הוא? הנה, לרצפה. זרקת פה, נו, זרקת פה קליבר. לא רוצה לזרוק את הקליבר, רוצה שערים לי את זה בלי לזרוק. טוב, אז יאללה, נלך רגלי. כן. יאללה, אי אפשר לקפוץ פה. שם, שם. בעצם הורדנו את הגשר, אי אפשר לרדת משם אחרי. מפה. עוד הרבה לוט. איפה עודי? רגע, אני עושה לוט. הרבה כסף כגון. רגע, לאיפה הלכת? לא, מה, אני וצביקה הלכנו בזה יותר קצר. אוטו. אוי, אוי, יש פה מלא. יו. לא, סתם. מה, אפשר לנסע באוטו, אודי, אופר? כן, אבל הוא לא נוסע, מישהו אומר. יש לנו אוטו. זה לא אוטו שלך. אופר, חכה. איפה? זה כלב, הוא שאיר אותי לבד מאחורה. נו, בוא, עלה כבר. זה הזמן למול אותו. עלה. עלה, בוא כבר. וואי, מה זה, כחול? יו, זה בוס, בוס. וואי. איך אני עולה? איפה הלכתם, הפקרתם אותנו אתם? עופר, קיביני מה, תחכה! הנה, יש פה עוד אוטו. זה היה של בוס. הפסדתי 220 דולר. אני 353. עופר, תדרוס סתם. יש פה אחד שמתחשמל. טוב מה, נחכה לחמורים האלה? או שנלך אליהם, אני לא יודע. נראה אתה, תבואו לפה, עדיף. מה זה תבואו לפה? תבואו למשימה. איפה? אנחנו במשימה. איזה אתם במשימה? תראה, תלחץ עליהם, עופר. אתה רואה דגל אדום? לא, אנחנו במשימה של לדרוס זה. במשימה שהוא המציא. אדם, דבר איתו. טוב, בוא נלך אליהם, נו. רגע, אבל בוא נתן כבר, סיימנו להציל אותו, בוא נפתח. לא, אבל הם לא יקבלו אקספי עכשיו, הם רחוקים. איך אתה יודע? אני לא יודע, הם מנחש. למה אתה מנחש? איפה המניאק הזה? איך סימנת אותו? מי? היה פה חזק אחד, לא? כן. זה האישה, אני חושב. אני יורה עליו עם ה... אני יורה עליה עם הפלרגן. אני יורה עם האקדח. קולתם את האקספי על זה עכשיו? מה זה? זה לא עשה כלום. קיבלתם את האקספי? לא יודע. רסקיו בריין קיבלתם? כן. די, די, לכו! אדם בוא תביא איזה... גז כזה. באמת? שים על האוטו. לא! איך אתה מטפס? אתה נראה כאילו אתה מנסה להרביע, אתה... אתה מנסה לסיין את ה... אתה לא נראה יותר טוב. כמו איזה כלב שמנסה ל... לזיין את הקיר. קבל מצ'ט על הראש. וואי, זה לא זיז לו. איזה קריט הבאתי לו עם האקדח סיכות.
זה הגיע. You like that, asshole? You like that? איזה עורף ראשים אני. איפה אתם, תגידו לי? פה לידך. ואדם? אדם שם אוכל סרטים עם עצמו בתוך הבקתה. הנה, אני מדבר. אתה לא בתוך הבקתה, איפה אתה? איזה בקתה? קיבין עם עצמו, אולי, איך אתה שם? פה זה האזור של הקווסט, בואו. לאן? איפה זה? זה הירוק הזה? כן. מה קורה אם נופלים מגובה מתים? פלטים. פה מישהו סופן. מה צריך למצוא פה בכלל? Look for supplies on the beach. איפה יש פה supplies? איזה supplies יש פה? מה, יש פה מישהו ש... הנה, מצאתי supplies. Food supplies. יש פה בארגזים האלה, צריך לפתח. למה? יש עוד כמה מקומות, תראה, יש עוד מקומות על החופים האחרים. צריך עכשיו לעבור על כל החופים. כולם הלכו וצביקה נשאר עם הזום. מה אתם מבינים? פחי, תביא אותי, לא? אה, אופר מאחוריך. אופר מאחוריך. הנה, פה זה היה טוב להתפצל, כי היה שלוש מקומות. אולי תלכו למקום השלישי כבר. אנחנו עסוקים בלהרוג פה את... אדם ואופר, אתם מחפשים הרבה הפתקאות. הנה, מצאתי בנדג'ס. מה זה הדגל של ה... סירה הזו? סרח, אתה קפץ עליי, מישהו מהמים. מה יש פה? מה זה, מי ירה לו מסמרים? אני. אתה כבר לא מסמרים. איפה, מה אתה עומד שם ונותן להם שער ביצורך? אני טנק, לא? כן, אבל תרביץ קצת חזרה לפחות. יו, יש לי פה, זה משהו חזק. נראה לי זה לא זומבי רגיל. איפה לדעת? איפה לאפ? איפה אתה? הנה, מצאתי בוטלד ווטר. יש מים, יש אוכל, יש תחבושות. הסתדרנו בחיים.